אתה בחרת אותו לבד, נכון? הוא התלמד, אני ראיתי, הוא שלם? הוא שלם? הוא שלם, יש לו פתאום, לא, כי אני הבאתי איתי, היום במצב של היום, אנחנו מסתובבים עם זה. היום במצב של היום אנחנו מסתובבים עם זה. אוי, אוי, אוי. זה מה שקורה היום. עכשיו תראו, האמת היא ש... אתה לא מועל, נכון? אני עובד על זה, אני רוצה לעבוד על זה. אני מתנצל, אני נהנה בדיוק, רגע, רגע, לא, זה קצת קשה, כי זה דוד נורא, נורא דוד, אם אפשר, הנה, זהו, עכשיו, אחרי שחתכנו אותו, מה שאני מבקש, הוא יתקלח שכתובר את זה, שלא יתפתף עליך, יופי, מצוין, תפתח את התפוס לשתיים, בבקשה, כן, לאט, לאט, אתה רואה את זה, יואו, יש פה משהו, אתה יכול להוציא אותו החוצה? אתה רוצה לתת לאשתך לקרוא? מה כתוב? לא. יואו. אתה בחרת את התפוז הזה נכון. אתה עושה כתוב מהתפוז בזהירות לאט לאט. לאט לאט, התפוז המכני. כל הנוזלים של התפוז. לאט לאט, איזה מתח, הכל נפתח פה לאט לאט. סלח, אתה מצליחה? לאט לאט, לא שיוע, אתה עשוואי. היום, ב-31-12-23, תבחר פלאן 7 לב. האם הקרב שלך זה 7 לב? זה מה שאני רוצה לדעת. יש! יואו! בבקשה. יואו!